זה ההכתרה הכי טובה, ושני עיניי רק מחכות לראות אותה. רבים חושבים שאנחנו סלבטנים ולא אכפת לנו ממה שהם חושבים. אני שואל מתי 6-7 ועוד פעם מוכנה מתעצבן. עוד הכתרה מדור לדור ושלנו עם הכי הרבה הומור. אני שואל ומתפלל שצוות נחשון יקרוס אמן. חי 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 הרואה עוד חי, כי כל השאר לא חשובים ואנחנו הכי טובים וככה זה מסים. חי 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 הרואה עוד חי. שלום לכולם, כאן עידו וחיג'אן! ברוכים הבאים למסקנקול. המסקנקול זקוקה לך. ככה זה קדח המסע שלך. עשי לי אחי. חבר'ה, ככה משיגים בנות. שבטים באים ומתחלפים ואותנו בחיים לא שוכחים. המדריכים מקנים כי יש להם חניכים על הפנים. אני מתקשר לצופיה והיא פשוט לא עונה. חי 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 הרואה עוד חי, כי כל השאר לא חשובים ואנחנו הכי טובים וככה זה בזים. ינאי היקר ושבט הרועה, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה בהכתרה. מה נשמע ינאי ושבט הרועה? שיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה, אוהבים אתכם. שבט הרועה עפולה בהצלחה בהכתרה, זה מינאי הגבר מלך וממני. זהו. לשבט הרועה בבני עקיבא בהכתרה, שיהיה לכם המון בהצלחה, אוהב אתכם, מניר מרקול מלך העיתוזים. שבט הרועה עפולה מרכז, שיהיה לכם המון בהצלחה בהכתרה.